רבנו כמה וכמה שיחות דיבר על הנקודה איך מוצאים את הזיווג. אומר רבנו, יסוד הראשון במציאת הזיווג על ידי הלל והודעה לשם יתברך, כל מי שצריך למצוא את זיווגו מוצא את זיווגו. רבנו אומר עצה נפלאה מאוד, הלל והודעה פירוש הדבר זה להתחיל ללמד את עצמנו איך להתבונן שהקדוש ברוך הוא טוב איתנו. כי מצד הטבע יש לנו טענות, לכל אדם יש טענות, כי יש, המציאות של העולם זה מלא חסרונות. והעבודה שלנו זה לראות את הפנימיות, שבפנימיות גם החסרונות הם רק לטובתנו. ואז כשאנחנו מבינים שגם החסרונות הם לטובתנו, אנחנו מודים אין על הדברים הטובים שיש לנו, ואין על הקשיים שאנחנו מתמודדים איתם, אומר רבנו, וזה מפתח גדול מאוד למצוא את הזיווג. הדבר נוסף רבנו אומר, לשמוע חידושי תורה. כשאדם שומע חידושי תורה, והוא מתחבר עם זה, מבין את זה, נהנה מזה, על ידי זה מקרב את זיווגו. תירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.